ערב טוב לכולם. אני רוצה לדבר על הבחירות הקרובות ב-14 לנובמבר של אגודת הסופרים בישראל. שמי עדה אהרוני, אני סופרת, משוררת, מחזאית וגם סוציולוגית. השבוע היה לי הכבוד הגדול לקבל את אות יקירת אגודת הסופרים על ידי היור צביקה ניר וסגנו עצמון יניב, שבאו עד לחיפה כדי להעניק לי את התעודה היוקרתית הזאת. אבל לא בגלל זה אני אבחר שוב בצביקה ניר ויניב והוועד המצוין שלהם, אלא החלטתי לבחור את הוועד הזה הרבה זמן לפני הענקת האות. הוועד הזה הוכיח את עצמו בפעילות המוגברת השנה ברמה גבוהה. אגודת הסופרים הייתה מלאה כל יום, כל יום כמעט, והחוב שלנו של 4 מיליון הלך ופחת, ובידיים של שני העורכי דין האלה אני בטוחה שהוא עוד יפחת, ושנוכל לדבר יותר על מעמד הסופר בישראל, כיצד לעלות את מעמדו והשפעתו על לא רק על הספרות אלא בכלל על היום יום, מה שקורה כמו שהיה פעם. אני רוצה גם מילה להגיד לידידי יאיר בן חיים. יאיר, אתה גם מתמודד ליור של אגודת הסופרים, אבל אינני יודעת אם אתה יודע בדיוק על מה מדובר. אני הייתי הרבה שנים חברה בוועד, וזה היה כל כך קשה לדבר כל פעם על כיצד להפחית את החוב, במקום לדבר על שירה ועל מולות ועל מעמד הסופר. האם תדע להתמודד עם כל האדמיניסטרציה הזאת, השוחקת והקשה, להיות שם כל יום, ולא לקבל את העזרה של, של, של עורכי דין, שוודאי יקבלו, עורכי דין היום לא רוצים להתנדב. ואיך אתה תדע להתמודד עם האתגרים הכל כך קשים של בורוקרטיה שוחקת? אז אני מאוד אהבתי לעבוד איתך, יאיר, אני מאוד מוכירה אותך ומחבבת אותך, אבל חבל לי עליך, תחשוב שנית על ההתמודדות הזו. אני בכל זאת מאחלת הצלחה לכולם ב-14 לנובמבר, מ-6 עד 10, ברחוב קפלן 6, באגודת הסופרים, בבחירות של האגודה. להתראות שם. ביי כולם. להתראות.